אוהל שנגרילה, זה מלון חדש של רשת הרבי סמואל. אנחנו פתחנו מלון עם חדרים ווילות שנמצאים על פסגת ההר של מלון אורחידאה. רצינו בעצם לייסד קונספט חדש של חוויה מלאה לאורחים בווילה יפה שבעצם מהווה הלאונג' שלנו על פסגת ההר. לתת להם חוויית שירות אחרת לגמרי, הרבה יותר אישית, הרבה יותר חמה והרבה יותר מלאה.